חשבתם פעם על המילה זוג, זין, וו, גימל. אם תשימו לב רגע, הזין, וו, גימל, הזין, וו, גימל הם השתקפות. בדיוק אותה אות, רק הפוכה. מה יש ביניהם? מראה. אם תקחו את הנקודת מחשבה הזאת ותחשבו על הזוגיות שלכם, אם אתם בני זוג, חברים, נשואים, אבל זוגיות, תדעו שמי שעומד מולי הוא המראה שלי. תמיד תזכרו שאם אני הזכר, ופה יש את הנקבה, הגבר, האישה, ביניהם יש מראה. המראה מראה לכל אחד מהם את מה הוא צריך לתקן. אני רואה את עצמי דרך האחר. אם כך אני אתחיל להסתכל על המציאות. כאשר אני בזוגיות וכל פעם אני כועס, או אני נעלב, או אני זז רגשית, אני אזכור רק דבר אחד. נגעו במשהו אצלי שאני צריך לתקן. במקום להוציא את הקיטור עליה או עליו, תעשו את התיקון איתכם. איתם, תפתרו את זה אחר כך. בהצלחה.